חוק היועמ"שים עבר בקריאה ראשונה. חוק מאפשר לשר להיות גורם מכריע בבחירת היועץ המשפטי של משרדו, וקובע כי היועץ המשפטי של המשרד ימונה באמצעות ועדת איתור. שלום לחבר הכנסת אמיר אוחנה. שלום, ערב טוב ליטל. אז חוק היועמ"שים עבר בקריאה ראשונה. תסביר לצופים שלנו מה אומר החוק, או למה הדומיננטיות של היועמ"שים במשרדי הממשלה היא בעייתית. מכיוון שהם הפכו להיות שרי על, למעשה מגיע השר הנבחר על ידי הציבור לתפקידו ומוצא שם שר על, ולא, זה לא ביבי, זה אותו יועץ משפטי שמונה על ידי מישהו לפניו וילך מתישהו אחריו, והשר אינו יכול לפטר אותו, אינו יכול למנות אותו. ברוב המקרים הכל בסדר, השר מצליח לעבוד עם היועמ"ש ולקדם את המדיניות שלו. בחלק מהמקרים אנחנו מוצאים יועצים משפטיים שפועלים ממש נגד האג'נדות של השר, הם מחזיקים בהשקפת עולם אחרת, והם מטרפדים ומסכלים את יכולותיו של השר להגשים את המטרה שלשמה הוא נבחר למעשה. השיטה הזו נוסחה יחד עם הצעת החוק, נוסחה יחד עם המכון למשילות ודמוקרטיה, והיא מגיעה אלינו לא מאיזו מדינת עולם שלישי, היא מגיעה אלינו מארצות הברית של אמריקה, אחת הדמוקרטיות המפוארות, והיא אומרת שהשר שמתמנה לתפקידו יוכל למנות את היועץ המשפטי למשרדו. כן. כמובן, ההנחה היא שהשר רוצה להצליח בתפקידו, הוא רוצה אולי להיות יום אחד שר בכיר יותר, אולי אפילו ראש ממשלה, ולכן הוא יבחר מצד אחד אדם שכן הוא בעל מקצוע טוב, הוא משפטן טוב, הוא משפטן שיכול להגשים את המטרות, אבל מצד שני לא יהיה עוין לאג'נדות של השר, אלא יסייע לו להגשים אותם. זו הדמוקרטיה האמיתית, זו הדמוקרטיה שאנחנו רוצים לחיות בה, ולא שלטון המשפטנים. שלטון העם כן, שלטון המשפטנים לא. כן, ובעניין אחר, יממה לאחר הנאום התוקפני של אבו מאזן, קיבלה אמש המועצה המרכזית של אש"ף החלטה שקוראת להשהות את ההכרה בישראל והפסקת התיאום הביטחוני איתנו. איך אתה מגיב לזה? תראי, קודם כל התיאום הביטחוני משרת הרבה יותר את הרשות הפלסטינית. נכון שמדי פעם גם אנחנו נהנינו מזה שהם עצרו מישהו במחסום ג'למה עם סכין, או דוגמאות כאלה ואחרות, אבל בראש ובראשונה הם עושים זאת כדי לשמר את היציבות שלהם, של הרשות הפלסטינית, ועוצרים אנשי חמאס שבאים לבצע פיגועים, משום שהם יודעים שאילו חס וחלילה יצאו פיגועים משטחי הרשות לכאן, אנחנו נחזיק את הרשות כאחראית. אם הם רוצים להגיע למצב הזה ולמוטט את עצמם, אז איך אומרים? יחרב ביתום, נכון? אז אנחנו לא מתרגשים יותר מדי מההצהרות הללו. אנחנו נמשיך לפעול כל ארגוני הביטחון הישראלים, השבק, צהל, משטרת ישראל, כדי לסכל פיגועים. אגב, למעלה מ-90% מהפיגועים שמנסים להוציא לשטחנו מסוכלים בידי רשויות הביטחון, וכך ימשיך גם להיות אם הרשות תפסיק את שיתוף הפעולה עם ישראל. כן, חבר הכנסת אמיר אוחנה, תודה רבה לך. תודה לכם וערב טוב ובטוח. כן, פרשנים שלנו, איפה אתם עומדים בעניין החוק היועמ"שים? השרים בסך הכל מבקשים למשול. יש הבדל גדול בין משרת אמון לשומרי סף. יש משרות כמו דובר, כמו ראש מטה, שלגיטימי לחלוטין שהשר יבחר את מי שהוא רוצה. שומרי סף זה מבקר המשרד והיועץ המשפטי, שאסור להם כמובן להפריע לשר בתפקידו, כן, אבל הם לא צריכים למלא צרכיו. אבל מה שקורה בפועל שהם כן מפריעים לשר בתפקידו. אני אגיד לך, לי הפריע הדוגמה של אמיר אוחנה, שאומר לקחנו את זה מארצות הברית. האם אנחנו רוצים גם שהשריף המקומי יבחר בבחירות? האם אנחנו רוצים שהשופטים יעשו קמפיינים פוליטיים? אנחנו לא רוצים להיות בהכל כמו ארצות הברית, זה לא המקום עליו אנחנו חולמים. כן. שומרי סף, התפקיד שלהם לעזור, זה קיים גם בחברות ציבוריות, ששומרי הסף מקפידים שאין עבירות. אוקיי, כן, עכשיו, יא. שומרי סף, זה באמת, זה ביטוי מקסים בשמאל, זה, אגב, זה, וואי, את, אגב, רק זה, התחלנו, זה, את כבר עולה להתקפה, כן, זה לא. ביטוי שלא אני המצאתי אותו, זה בסדר, שומרי סף. זה בסדר, אני גם לא תוקפת, אני רק אומרת, זה ביטוי שגור בשמאל האחרונה, להגיד שאנחנו פוגעים בשומרי הסף. יש שר שנבחר, והוא מנסה לנהל את התחום שלו ואת המשרד שלו, והרבה פעמים יועצים משפטיים שמים מקלות בגלגלים, וצריך להגיד את זה. כן. ובכל חברה נורמלית שעובדת, אני מדברת במגזר העסקי,
יועץ משפטי מגבה את החלטות מנכ"ל החברה, וככה צריך להיות במשרד. ממש לא נכון. התפקיד של יועץ משפטי, נגיד גם מתי עוברים עבירה, מתי עושים טעות. נכון, נכון. הוא צריך לעזור למנכ"ל לא לטעות. הגענו למצב שהיום במשרדים, היועץ המשפטי עולה על השר, הוא כבר לא אומר איפה הטעויות. הוא מביא את הקשיים של בג"ץ גם לתוך המשרד, אבל בסדר, עוד אפשר להמשיך לדיין את זה בעריקות.